שלום. בשיעור קודם למדנו לפתוח קובץ חדש או מסמך חדש, והיום אנחנו נלמד לשמור קבצים ולשמור אותם בשם ובמקום הכי מתאים להם, כך שנוכל למצוא אותם בקלות. כפי שאתם רואים, אני כבר פתחתי קובץ וורד חדש שמחכה לי לעבודה. אני מחליטה לכתוב בו דברים שקשורים לשיעור שלנו. אני כותבת את עיקרי הפעולות שנלמד. אנחנו נלמד לשמור קובץ, נחליט על שם הקובץ ועל המיקום שבו הוא יישמר במחשב. אני מסמנת ומדגישה כמו שלמדנו את הדבר הכי חשוב לי, ועכשיו אני צריכה להפסיק לעבוד על המסמך הזה, ואני רוצה שהוא יישמר לי ואני אוכל לחזור אליו, ולכן אני חייבת לשמור אותו. אז דבר ראשון אני הולכת, יש לי שתי אפשרויות, או לתמונה הקטנה הזאת של הדיסקט, המרובע הקטן הזה, נקרא דיסקט, פעם היו שומרים על זה קבצים, אני יכולה פה ללחוץ וזה יאפשר לי שמירה, או ללכת לקובץ, לשונית קובץ, ופה יש לי אפשרות לשמור או לשמור בשם. בפעם הראשונה שאני שומרת קובץ, זה תמיד יהיה שמירה בשם. גם אם אני אלחץ על שמור, הוא קודם יבקש ממני להחליט על שם. ולכן אתם רואים, ברגע שאני לוחצת על שמירה בשם, ואני צריכה לתת לו שם, נפתחת הספרייה שלי, שבה יש הרבה תיקיות והרבה קבצים, ותפריט של כל המקומות שבו אפשר לשמור קבצים. אני קודם כל מחליטה על שם הקובץ, ושם הקובץ צריך להיות כזה שאני אדע של מי הוא, ואני אדע מה יש בו, בצורה שאני אוכל למצוא אותו בקלות. אני נותנת לו את השם של השיעור שלנו, שמירת קבצים, כדי שאני אדע שבזה עוסק הקובץ. עכשיו נתתי לו שם ואני צריכה להחליט איפה לשמור. אני בוחרת לשמור על שולחן העבודה, ובשולחן העבודה כבר יש לי תיקייה שקראתי לה אורלי, מיומנויות מחשב, זה השיעור שלנו. אני נכנסת לתיקייה, אתם רואים פה למעלה כתוב בתוך איזה תיקייה אני, והמסמך שלי שמירת קבצים, שמור. עכשיו אני יכולה לצאת מהקובץ, כי שמרתי אותו, אתם רואים, הוא למעלה כתובה הכותרת, ככה אני יכולה להיות בטוחה ששמרתי אותו, והשם שלו הוא שמירת קבצים, זה הנושא שלנו. אני יוצאת ב-X, אתם רואים שעל שולחן העבודה שלי יש את התיקייה אורלי, מיומנויות מחשב. אני פותחת אותה בפעם הבאה שאני ארצה לעבוד על הקובץ, והנה הקובץ שלי שמירת קבצים. אתם רואים, גם פה יש תמיד את האפשרות להחליט לשמור אותו במקום אחר. אני יכולה לפתוח את הקובץ ולבקש לשמור אותו שוב בשם, ואני יכולה להחליט לשמור אותו בשם אחר, או לשמור אותו במקום אחר, למשל בתיקיית מוזיקה, זה מתאים? לא מתאים. בתיקיית תמונות לא מתאים, כי זה קובץ של מעבד תמלילים, זה קובץ וורד.
בסרטי וידאו זה לא מתאים, במסמכים זה מתאים. אני יכולה במסמכים להחליט שאני שומרת אותו ולמצוא לו תיקייה מתאימה או מקום מתאים שאמצא אותו בקלות. כרגע אני מבטלת את האפשרות הזאת, רק רצינו ללמוד אותה. כשאני עובדת אני רוצה להמשיך ולעבוד על הקובץ, אותו קובץ שקוראים לו שמירת קבצים. אני ממשיכה ועובדת עליו, ואני רוצה להזכיר שבכל עבודה על הקובץ ובכל שינוי שנעשה בו, נצטרך לזכור ולשמור מדי פעם מחדש. הנה, הוספתי משפט, אני רוצה שהוא יישמר, שהוא לא יישכח, ולכן אני לוחצת על שמור. לא הייתי צריכה לתת לו שם, כבר נתתי לו שם והוא כבר שמור במקום שבחרתי, אבל עשיתי בו שינוי ולכן עשיתי שוב שמור. ולפני יציאה מהקובץ, תמיד לשמור. אז יש לנו לסיכום, כשאנחנו פותחים קובץ, אנחנו נותנים לו שם ושומרים אותו עם השם שהחלטנו עליו במקום שהחלטנו עליו, בתיקייה המתאימה. במהלך העבודה על הקובץ, בכל שינוי שנעשה, נצטרך לזכור ולשמור מדי פעם מחדש. פה או תחת לשונית קובץ בשמור. ולפני יציאה מהקובץ, אנחנו עושים שמור ואנחנו יכולים לצאת. אתם רואים? המסמך שלנו שמור. אנחנו נתרגל את זה בכל פעם שאנחנו נעבוד על מסמכים. בהצלחה.